בידיים שלי יש ספר שיש אנשים שלא רוצים שאתם תדעו עליו. אחד הספרים הכי מטורפים שאני יצא לי לקרוא בחיים, קראתי אותו פעמיים בשנה האחרונה, למדתי אותו כמו שאתם יכולים לראות וסיכמתי אותו כי הוא באמת מפוצץ את המוח. בתחילת המאה ה-20, בן אדם בשם נפוליאון היל, שאולי שמעתם עליו, הוא הסופר של אחד הספרים הכי מוכרים בעולמות ההתפתחות האישית שנקרא חשוב והתעשר, נפגש עם אדם בשם אנדרו קרנגי. באותה תקופה אנדרו קרנגי היה הבן אדם הכי עשיר בעולם, והבעלים של חברת הפלדה האמריקאית, US Steel, בן אדם שבמונחים של היום היה הבן אדם הכי עשיר בעולם, בשווי של הכסף באותה תקופה, וגם בן אדם אי פעם היה לו את העושר הכי גדול בהון עצמי שהוא נזיל, בן אדם שיש לו קש. אז אותו בן אדם תפס את נפוליאון היל באחד הראיונות. נפוליאון היל היה כתב, הוא היה בחור מאוד צעיר באותה תקופה, ואנדרו קרנגי בעצם לימד אותו את הסודות ששמורים רק לאליטות, רק לאנשים המצליחים ביותר, העשירים ביותר, שמורים לאליטה הזאת, לקבוצת הנשים הזאת, והוא לימד אותו את הסודות האלה, והוא אמר לנפוליאון היל, האם אתה מוכן בעבור הסוד הזה, בעבור הסודות האלה, ללכת לעשות מסע של 20-25 שנה, ללכת לחקור את הדבר הזה ולכתוב על זה ממש מניפסט, לכתוב על זה פילוסופיה, ממש ללכת לחקור את הדבר הזה. ומה שהוא עשה במשך 25 שנה, נפוליאון היל, אנדרו קרנגי בתור התחלה הפגיש אותו עם הרבה מאוד אנשים שהיו מובילים באמת באותה תקופה, הנרי פורד, אדיסון, פיירסטון, אנשים מאוד מצליחים באותה תקופה, בתחילת המאה ה-20, אני מזכיר, 1900 ובמשך 25 שנה נפוליאון היל באמת איגד את הדבר הזה, ומה שהדבר הזה יצא בתחילת הדרך זה הדבר הזה. ואפילו לפני הדבר הזה, זה יצא בתור קבוצה של 16 ספרים שונים. 16 ספרים שונים, הספר הזה נקרא The Law of Success in 16 Lessons. חוק ההצלחה ב-16 שיעורים. אז ה-16 שיעורים האלה היו ממש ספרים נפרדים, הם אפילו יצאו בתוך מגזינים שבאותה תקופה נפוליאון היל כתב, ואז ככרכים נפרדים, ואז גם הוגד בשנת 29, אל תתפסו אותי במילה, שנת 1929, יצא בפעם הראשונה כדבר הזה. לא עבר הרבה זמן, עד שהייתה התנגדות מאוד גדולה לדבר הזה, והספר הזה הורד מהמדפים, משתי סיבות. האחת, הוא היה גדול מדי, חבר'ה, זה ספר של 700 פלוס עמודים, קרוב ל-800 עמודים, זה כמו תנ"ך, זה לא כמו, זה התנ"ך של ההצלחה. נפוליאון היל במשך 25 שנה חקר 500 מהאנשים הכי מצליחים שהיו באותה תקופה, מהטופ, הכי מצליחים שיש, וחקר גם מעל, שוב, אל תפסו אותי במילה, 25,000 אנשים שהם הוגדרו ככישלון. ממש חקר מה מגדיר הצלחה, מה מגדיר כישלון, והיגד את זה לתוך הדבר הזה. באותה תקופה, הדבר הזה היה גדול מדי, ולא הרבה אנשים באמת הביאו את עצמם לקרוא את הדבר הזה, וזאת הסיבה הראשונה, אבל זו לא הסיבה העיקרית שזה הורד מהמדפים. הסיבה הראשונה והעיקרית שזה הורד מהמדפים, זה כי זה מאגד בו את הסודות שהאליטה הזאת לא רוצים שאתם תדעו. זאת הסיבה. יש פה סודות, אחד המתנגדים הכי גדולים באותה תקופה היה הנרי פורד, והספר הזה הורד מהמדפים. כמה שנים אחרי זה, בשנת 33, יצא חשוב והתעשר, שזאת גרסה שהיא בעצם מצומצמת משמעותית של הדבר הזה. חשוב והתעשר, אני יכול להראות לכם אחרי זה, חשוב והתעשר זו גרסה הרבה יותר קטנה של הדבר הזה, שהיא גם מונגשת יותר, אבל גם שני דברים מאוד, מאוד משמעותיים קרה בחשוב והתעשר לעומת הדבר הזה. אחד, זאת באמת גרסה שהורדו בה אלמנטים קריטיים ביצירת הצלחה מאוד משמעותית. בגלל זה הרבה מאוד אנשים שאתם יכולים לשמוע עליהם שקראו את חשוב והתעשר, אני מכיר הרבה מאוד אנשים שקראו את חשוב והתעשר, ולא חוו מזה מי יודע מה הצלחה גדולה. אני מכיר גם הרבה אנשים שכן. האנשים שכן זה כי בצורה טבעית או מסיבות אחרות נוספות ביחס לספר חשוב והתעשר, פשוט גילו את החלקים החסרים, או לא גילו אותם אפילו בהכרח בצורה מודעת, אבל פשוט ביצעו את הדברים המשלימים הנכונים.
ובעצם הדבר השני שקרה, יש בתוך הספר הזה, בספר הזה פרוססים, תהליכים. יש בספר הזה תהליכים שהם אשכרה מעשיים, פרקטיים ליצירת הצלחה, ובחשוב והתעשר הם שוכתבו בצורה כזאת או שלא תעבוד בכלל, או שתעבוד בצורה חלקית. בכוונה, בשביל שאנשים שיקראו את חשוב והתעשר לא יצליחו. אז הספר הזה מונגש, הוא נחל הצלחה גדולה מאוד. אגב, אני יכול להבין, חשוב והתעשר זה ספר שהוא נכתב בצורה הרבה יותר נגישה. מעבר לגודל שלו, השפה, הסיפוריות שלו היא הרבה יותר מונגשת מהדבר הזה. חבר'ה, זה לא חומר קל לקריאה, קודם כל זה בשפה של שנת 1929, של שנות ה-20. זה שפה מאתגרת, גם למי שיודע אנגלית זו שפה מאתגרת. והתוכן מונגש בצורה מאוד מאוד אקדמית, מאוד מאוד תיאורטית, מאוד מאוד לא פרקטית בהרבה מובנים מאוד פרקטית, תמיד פרקטית, אבל לא בצורה סיפורית תמיד ומונגשת. וגם הסיפורים הם לאו דווקא עובדים כל כך טוב כמו בחשוב והתעשר. אני יכול להבין למה חשוב והתעשר מאוד הצליח. ספר מדהים. זה הספר, חוק ההצלחה ב-16 שיעורים של נפוליאון היל. אחד הספרים שהשפיעו עליי הכי הרבה בחיים, ואני מבטיח לעצמי ולכם שאני הולך להמשיך לקרוא אותו וללמוד אותו עם השנים. זה לא ספר שאפשר ללמוד אותו וממש לשנן אותו ולהבין את החומר בפעם אחת, לא בפעם שנייה וגם לא בחמש. זה ספר שצריך לקרוא אותו עם הזמן, כל הזמן, ולהמשיך ללמוד אותו ולסכם אותו. יש לי מחברת שלמה על הספר הזה, מרקורים, סימונים, וזה ממש רק ההתחלה של ללמוד את התורה הזאת. מה אתם אומרים? הייתם קוראים?